אני יותר מאשמח שקודם כל יהיה לך בן זוג. איך יהיה לי בן זוג אם את לא אוהבת אף אחד? אז כנראה שהבחירות שלכם בריאות שלי הן לא נכונות. אני צריכה לנסות. אז תנסי. אבל את לא נותנת לי. תלוי מי. מה זה תלוי מי? תלוי מי. אבל אני מחליטה. את מחליטה, אבל יש כאלה שממבט ראשון, אני יודעת שזה לא ילך, אז למה? סתם כדי לבזבז זמן? אני יוצאת לדייטים? לא. יופי. תתחיל, מישהו מנה את זה ממך? עם מי את הולכת? מתי את חוזרת? את לא יודעת. ירדן. את יותר טובה, את יותר מדי טובה לאנשים. את יותר מדי טובה. אז מה, זה בעיה שלך? זה בעיה שלי, זה אחרי שלי. אני לא רוצה שתיפגעי, אני רואה את זה. אבל אני בת 30, אני צריכה להיפגע. איך אני אגדל אם אני לא איפגע? כמה את יכולה לשמור עליי?